Ειδικά στο πλευρό του Κυριάκου Μητσοτάκη βρισκόταν καθόλου τη διάρκεια του τρίμηρου ταξιδιού στο Ισραήλ η σύζυγός του Μαρέβα. Ο πρόεδρος της Νέας Δημοκρατίας θα συνεχίσει τις διεθνείς επαφές με επισκέψεις σε Αίγυπτο. Ο κύριος Τσίπρας κατέθεσε στεφάνι σε ειδική τελετή μπροστά στην Άδεια στη Φλόρ. נולד בעיירה פרוז'ני היום בבלארוס. לאחר פלישת הגרמנים ב-1941 הוא עובר עם משפחתו לגטו, חווה שיק ואחותה התאומה מרים נולדו בנובי סאד שבסרביה. ב-1942 בהיותן בנות שלוש. יוסף ג'ו גוטדנקר נולד בסנדיומיז' שבפולין. אביו נלקח למחנה ריכוז, והוא ואימו הוסתרו בבית משפחת ז'ולוב, משפחה... משה העליון נולד בתסלוניקי שביוון. לאחר הכיבוש הגרמני באפריל 1943, גורש לאושוויץ בירקנאו. שם נרצח. אליעזר לולק גרינפלד נולד בווג'. לאחר הכיבוש הגרמני באפריל 1940 הועברו בני המשפחה לגטו לודג', ואליעזר נלקח לצעדת מוות וברח ממנה עם עוד אסירים. סוניה טוניק גירון נולדה בסטופצה שבפולין, כיום בלארוס. לאחר פלישת הגרמנים ב-1941 גורשה עם בני משפחתה לגטו, שם עבדה וסייעה לפרנסת המשפחה.